שלום לך, שר איתן. שלום וברכה. כשאתה שומע את אביגדור ליברמן, אמנם מנסה קצת להתפתל ולהתרכך, אבל די מבהיר שמפלגתו תהיה מאוד לא מרוצה, ויכול להיות שגם תפרוש עם מגרון ומאחזים נוספים לא מורשים, כמו גבעת אסף, באמת יפונו, וצריך לומר, זו החלטה של בית משפט, זו לא החלטה פוליטית, החלטה משפטית חלוטה. זה נשמע לך הגיוני? כן, אני בהחלט ער למהלכים של השר ליברמן, שהוא יושב ראש מפלגה, ולא פעם אנחנו רואים שהשיקולים שלו הם יותר כיושב ראש מפלגה מאשר כשר חוץ או שר בממשלה, ואני לא חושב שזה מכובד שמדי פעם בפעם אנחנו נשמע איומים כאלה ואחרים. בעצם מה שליברמן רומז כאן, הוא אומר, אתם תצטרכו לבחור בין להישמע לשלטון החוק, או להביא לכך שאתם תתעמתו עם שלטון החוק ותקבלו אותי, או שלא יהיה לכם אותי, ואז אנחנו ניפגש בשביעות, מה שנקרא. מה הבחירה האישית שלך אם היית צריך לבחור בין השניים? אבל אני חושב שזה איום שגם הוא מבין שהוא איום עם אקדח לא טעון. הקהל בישראל הוא קהל גם בקרב התומכים המובהקים של ההתיישבות, הוא קהל שמבין שמדינת ישראל לא יכולה לחיות ללא דמוקרטיה. רק אתמול שמענו את יושב ראש הליכוד, את ראש הממשלה בנימין נתניהו, חוזר במילים מפורשות על המחויבות שלנו, של הליכוד ושל הממשלה שלו, לערכי הדמוקרטיה, ובדמוקרטיה יש הפרדת רשויות, ומי שקובע בדמוקרטיה מה חוקי ולא חוקי זה לא השר בממשלה, לא משנה איזה שר, אלא קובע את זה בית המשפט. ואני מסכים עם השר ליברמן, אם הוא באמת מתכוון לומר, אנחנו חובתנו, אני מצטט מה שהוא אמר, חובתנו לשמור על החוק, אבל לא חוק שאנחנו מפרשים אותו ואנחנו קובעים מה החוק, אלא חובתנו לשמור על החוק כפי שהפרשן המוסמך שלו, קרי בית המשפט, אומר מה המצב המשפטי. בין לבין אני גם מקבל בברכה וברצון טוב את ההצעה שלו, שימצאו, אם אני מפרש נכון את הדברים, שימצאו פתרונות שהם תואמים את החוק. אני רוצה לומר ששלטון החוק אינו נגד ההתיישבות, להפך. אני רוצה להזכיר לכולנו, בשנת 1980 היה בג"ץ אלון מורה, שקבע בג"ץ שיישוב שהוקם במקום מסוים צריך להזיז אותו, כי הקרקע שעליה הוא הוקם היא לא מאפשרת שימוש להקמת יישוב. ומנחם בגין שהיה ראש הממשלה אמר, יש שופטים בירושלים והיישוב הוא עתק. האם זה פגע בהתיישבות? להפך, זה חיזק מאוד את ההתיישבות במשך שנים רבות. היום אנחנו במקום אחר, יש גם היבטים פוליטיים כאלה או אחרים, אני לא נכנס אליהם בכלל. אני חושב שהסוגיה הזאת היא בראש ובראשונה סוגיה משפטית, וכל פתרון פוליטי כזה או אחר צריך להיכלל דרך המסננת של שלטון החוק והכרעה בדבר המצב המשפטי על ידי הפרשן המוסמך של החוק. האם השר מיכאל איתן, האם גל החקיקה האחרון בכנסת, האם גם הוא מחזק את הדמוקרטיה ואת שלטון החוק לדעתך? בהחלט. אני רוצה שתעשי הבחנה עצומה. לפני שנייה דיברנו על הפרדת הרשויות. הכנסת היא הגוף המחוקק. שלטון החוק זה מתן אפשרות לרוב הדמוקרטי להביע את הנורמות על ידי חקיקה של הרוב. כמובן, בכפוף לכך שהרוב אינו מדכא ואינו פוגע בזכויות יסוד של המיעוט ובעקרונות יסוד של השיטה המשפטית הדמוקרטית. לכן אני רוצה לומר כאן, אנחנו נכנסים לעניין של מידה. יש חוקים שאני גם לא אהבתי אותם, והתנגדתי להם, אבל אני לא רואה בהם כצעקתה שזה הקו השבר של הדמוקרטיה וארץ הדמוקרטיה. איך הצבעת אתמול בלילה על חוק לשון הרע? איך הצבעת אתמול? אז שנייה, תכף אני אסביר. אני רוצה לומר איך אנחנו צריכים להתייחס לכל המערכת הזאת. לעשות הבחנה ברורה, למשל,
בין מצב שהוא שבירת כל הקווים האדומים של ממשלה שמחליטה לא לציית להוראות בג"ץ כי אחד המרכיבים שלה מאיים שהוא יפרוש. זה קו אדום, זה קו שעליו הליכוד יצטרך, אם הוא יגיע למצב הזה, ואני מאחל לכולם שלא יגיע, על הקו הזה הליכוד יצטרך לומר לא גם במחיר פירוק ממשלה. אבל בשאלות של 300,000 או 100,000 שקל ושל צורך להחמיר במידה מסוימת את האכיפה על שם טוב, זה לא היה לטעמי, הצבעתי נגד הצעת החוק בממשלה, אבל שאף אחד לא יהפוך את זה לדבר שווה ערך לאי ציות להחלטות של בית משפט. אבל אתמול הצבעת בעד, אם אני לא טועה, בגלל משמעת קואליציונית. בבקשה? אתמול, אם אני לא טועה, הצבעת בעד בגלל משמעת קואליציונית. כן, אני נותנת לי הזדמנות טובה גם להגיב לתופעה מסוימת. אני רואה, יש חברים שחשבו כמוני, והם עשו כאילו איזשהו מהלך נוסף. הם חיפשו לעצמם מישהו להתקזז איתו על מנת שהם לא ימלאו את חובתם ויאלצו לקבל את המשמעת הקואליציונית ואת המשמעת שלהם כשרים כמתחייב מהחוק. על פי החוק אנחנו כולנו, לא משנה מה הצבענו בוועדת השרים ולא משנה מה אנחנו עושים כרגע, אם אנחנו יוצאים מהכנסת ומתקזזים, אנחנו לא משנים שום דבר, אנחנו בעצם אחראים כולנו להחלטות הממשלה באחריות קולקטיבית. אם זה יגיע למצב שבו מישהו מאיתנו יהיה סבור שהוא לא יכול לשאת באחריות, אז הפתרון זה לא להתחמק מהצבעה בשיטה של קיזוז, הורדת קול מפה ומפה,